היי ושלום רב לכולם, אני גאה ונרגש להציג בפניכם את הפרויקט צוף בהתקנים לוגיים מתוכנתיים. יצרנו באמצעות רכיב מתוכנת וחיישן אולטרסוני מערכת המודדת את המרחק בין האובייקט לחיישן ומציגה אותו בתצוגת 7 המקטעים, ולאחר מכן משדרת אותו באמצעות חיישן הבלוטוס, מצדרת את המרחק לפלאפון. ראשית יש לציין שהמערכת מתעוררת במצב מדידה ידני, ובשביל לעבור במצב מדידה ידני לאוטומטי יש ללחוץ על לחצן K1, ובשביל לבצע מדידה ידנית יש ללחוץ על לחצן K2, ובעצם שעוברים מצב יש ללחוץ עוד פעם על לחצן K2. יש גם לציין שכאשר המרחק הוא מעל 3 מטרים יוצג לנו בערכה וגם בפלאפון את האות E. אז ראשית קודם כל נעשה איפוס לערכה. בעצם באיפוס אפשר לראות שהמרחק הינו 0, וגם בפלאפון יצג לנו שהמרחק הינו 0. אוקיי? כעת אנחנו בעצם באמצעות לחצן K2 נבצע מדידה ידנית. K1 מלחצן K2. אפשר לראות שהמרחק הינו 9 סנטימטרים. וגם בפלאפון מוצג לנו בעצם שהמרחק הינו 9 סנטימטרים. כעת אנחנו בעצם רוצים להראות את העיקרון שבו המרחק הינו מעל 3 מטרים. אז נסיר בעצם את העכבר ונעשה אותו מדידה ידנית. אוקיי? כפי שאפשר לראות, מוצג לנו E610, שזה בעצם אומר לנו שהוא מעל 3 מטרים. אוקיי? כעת אנחנו בעצם נראה את התימות של זה בטלפון, כפי שאפשר לראות, זה מעל 3 מטרים. כעת אנחנו בעצם נעבור למצב מדידה אוטומטי. בשביל לעבור למצב מדידה אוטומטי אנחנו לוחצים על K1, נדלק לנו הנורה הזאת, ובשביל להתחיל את המדידה אנחנו לוחצים על לחצן K2 חד פעמי. שאפשר לראות, הערך הינו מתעדכן והוא משתנה. אוקיי? אנחנו במקרה הזה מזיזים, כל שניה אני מזיז את העכבר כדי לעדכן את הערכים, ואפשר לראות שגם פה זה מתעדכן. כעת אנחנו בעצם רוצים להראות שבזווית 90 מעלות הערך הינו עדיין נשאר יציב ומעודכן. אז אנחנו מסובבים את החיישן מרחק בזווית של 90 מעלות, וכפי שאפשר לראות אז המרחק הינו נשאר קבוע 296 סנטימטרים. תודה רבה לכולם ושבוע מעולה.